שולי שבלולי כתבה ריקי זקן. שולי שבלולי יושב על חצב, מבשר באו של סתיו. השמש לו שלום שולחת, טיפה על קצה הפו צונחת ומשמחת ומשמחת. שולי שבלולי מתעורר את הסתיו ומבשר לכל חבר. שולי שבלולי עושה מסיבה ומזמין כל מי שבא. גם ענן אורח טיפות דקיקות שרח ומשמח ומשמח. שולי שבלולי בשדה מן הרוח מתחבא ושוב יוצא. רוח באה מתופפת בקצב אחר. שולי שבלולי את הסתיו בשירה מבשר.